אז מה קורה יוטיוב? היום אני מעלה סרטון השלישי שלי על ברול סטארס. אז יאללה, בואו נתחיל את הסרטון. אני אדבר חזק כי אולי לא שומעים אותי כזה טוב. שומעים? עכשיו אתם שומעים? נראה לי שעכשיו. טוב יאללה, אז בואו נתחיל. רגע אני מגביר. אז יאללה בואו נתחיל. אני מנסה לענות את כל כיף. יכול להיות שגם בסרטון שלנו אני אעלה את כל כיף. לא בטוח, יכול להיות שגם לא. אני לא מבטיח שהסרטון גם יעלה לאלף איתו. אבל בואו ננסה. אנחנו חייבים להצליח את זה. אני קצת משתעל כי אני חולה, אבל אני בין מצליח. אני מזמן לא הייתי. טוב, הנה התחלנו. אוקיי, מהירות התנועה גדל ב-30. כלי ההתקפה, לא משנה, זה גם ככה מהירות היה יותר טוב. טוב, יאללה. אוקיי, ריקו עוזר לנו, יופי, ריקו הרג. עכשיו, אוי, עוד שנייה. דינמייט הרג אותי. וגם מקודם עוד שנייה, סיריוס הרג אותי. יאללה. בואו ננסה עוד הפעם, עוד ניסיון להסגול. סיריוס שלהם חזק. וואו. אבל אנחנו חייבים לנצח אותם. לא עכשיו עם הכי חזקים. יש! הרגתי צל. טוב שלנו. דינמייט! יואו! איזה התחמקות שלי. אני צל דינמייט. למה? והרגתי דינמייט. והרגתי גם סיריוס. תביא את הכדור פרנק. הנה אני עכשיו דינמייט. הבנתי. לא נורא אבל... צל עוד יותר. לא נורא, היידה. גם אם יובילו 1-0 לא נורא. אבל הם טובים, אי אפשר. הם טובים, למה הם כאלה פרויים? וואי, אין מה לעשות. גם צל הזה עושה להם קרי. צל עושה להם את כל המשחק, צ'אט. תשימו לייק ותעשו. חודש הבא אני קונה את הברול פאס. העונה הזאת קניתי את הברול פאס, וגם מתי שיצא אני אעשה סרטון שאני קונה את הברול פאס. לא שני, עונה 50 ומשהו. אני אראה לכם ויאסו! סתם מתבסתי אולטי לא! וואי, הצל הזה עושה להם קרי, תקנו כמה עובד. רגע, וואי, הצל הזה עושה להם קרי. לא, אנחנו עושים. הצל שלהם עושה להם קרי. לא. איזה בסה. הצל שלהם, תסתכלו. הצל שחקן כוכב. הוא רק 8 ונמת 6, אבל תסתכלו. הוא הכי הרבה ניצחונות, שחקן כוכב, רק 8. אני רק הרגתי 7. וואו, פרו. גם אנחנו אבל פרואים, ואנחנו יכולים לעשות את זה. צ'אט, תסתכלו, קניתי את הברול פאס, כמו שאמרתי לכם במשחק. וצ'אט, אני גם עונה הבאה קונה את הברול פאס. אבל צ'אט, תסתכלו משהו צ'אט. תכתבו לי בתגובות מה לבחור מכאן. ואז אני אעשה סרטון רק שאני קונה את זה. ואעשה אולי כמה משחקים. אז תכתבו לי כאן בתגובות איזה כוח עדיף לי. ותשימו לייק ותירשמו לערוץ. אני רוצה המון צפיות כאן. ותשימו לייק תירשמו לערוץ כמובן. תודה. בוא נתחיל עוד משחק עם קולט, אבל עכשיו בוא נשים נוקאוט. בנוקאוט קולט טוב. כי הוא צריך להיות עם שטח יותר פתוח. בוא נראה אם ננצח.
אני הטלפון טוב, אנחנו יצאנו נגד ריקו, ספייק ודרין. וואה, אנשים די טובים, אבל לא עכשיו מטורפים, אנחנו יכולים להרוג אותם. הנה, לא מגד, מה זה החוזק? יש להם חוזק ממש טוב. אבל לא כאלה עכשיו מטורפים, אני אוריד אותם בקלות. או שלא! ספייק הזה. דרך שלהם כבר מת, אבל סופיה מנצחת, אין מצב אם לא... מה? טוב, לא נורא. הלאה, לא נורא. אנחנו נצח, יש לי הרגשה. לא כן מקווים. אמרתי שמספייק כי הוא היה קרוב אליי. וסגמר להם מסיכים, אבל הנה, כבר ניצחנו. אני הרגתי את ספייק, זה טוב שלנו, יאללה. שימו לייק ותרשמו לערוץ. היידה. וואו, הנה ריקו. לא, תשלולתי, לא, כמעט מת אותי מריקו. אם הוא היה פוגע בזה, אבל התחרקתי וניצחנו, צ'אט. יש לנו כוכב עכשיו. תתנו לי שיטות בתגובות, ואני אבל פותח את זה. סרטון הבא, אני רוצה שתראו לי תגובות, איזה שיטות. בוא נלחץ כאן על הנקודה לבנה. נדיר, קצת שמאל. נדיר, לא נורא, צ'אט, לא נורא. יש לי פעמים אנחנו מנצחים כוכב אחרון, ואני ממש אולי מעלה את כל 1,000 היום. וגם זה טוב. הלאה. אוקיי, צאנו נגד מייזי וברי. שלושת בנות האלה ביוקרה. אני לא יודע איזה הם באמת ביוקרה. אוי, מייזי הרגה אותי. למה מייזי כזאת חזקה? למה? אבל הדק שלנו נראה לי יעשה לנו קרי. הוא מחכה להיות לבד, לא נצח נראה לי. טוב של דג, אבל לא ינצח, לא, אמרתי, לא נורא. שיט! יש שם ערבי שהרג את דג, אנחנו חייבים לנצח, להראות מי זה ישראל. יכול להיות גם ערבי טוב, אבל עדיין. יש שערבי אוהב ישראל, אבל אסור לערבים יותר. הערבי הזה חזק. וגם מלאך. רק מייזי ואני ודג. יאללה, עושים קרי למשחק הזה, יאללה. למה אני מתפספס? למה? אני מתפספס סיריות, למה? טוב שלי! ראיתם את ההריגה הזאת? יאללה, בואו נתחיל. עוד סבב שלישי. סבב שלישי. אני רואה את הערבי שלהם, איזה פיסוס של בי, אבל עכשיו לא כבר. יש כאן מישהו. לא, הבי הזה עושה לנו צרות כאן. בי הרגה אותי. אוי, לא אסור לנו, אסור. להפסיד, אסור. רוצה לראות את כל 1,000. אוקיי. תירה על עצמך, תירה. ברור שנפסיד, הדג הזה לא עוזר, הוא לא עוזר בקיצור. וואי, יאיר, סרטון ארוך לעלות את כל 1,000, אבל כמו שנוכל, אנחנו נראה. אני אולי אשים. שלל. טוב ישר. התחלתי משחק עם כל בשלל. אנחנו ננצח. יצאנו נגד ברוק, שלי ומרפי, ואיתנו יש מטורפים, אבל לא הכי רק המיקרו, אבל הברוק שלנו לא יודע אם הוא סביר. הנה עכשיו שלי
שלי מתה. אוי, בזבוז טיול, למה זה לוחץ לי? תגידו בתגובות אם זה גם לוחץ לכם. וואו! ראיתם את הריגה שלי? אתם ראיתם את זה? תקשיבו, אז אני מת, אין מצב שאני לא מת עכשיו. אמרתי, איזה באסה. לא נורא, ברוק, אל תתקרב אם אתה קצת חיים, אני הורג אותם. למה הוא מתקרב? הוא רציני איתי? מת, שלי. מתה שלי שלהם. עליי, אני הורג את ברוק מת. וגם הברוק בזבז אותי. עכשיו, ניקו הרג את מרפי וניצחנו. יאללה, כל הכבוד. צ'אט. שימו לב ותרשמו לערוץ. אני עושה את הסרטונים האלה בשבילכם שיהיה לכם כיף. טוב, אז אנחנו 920 עם קולט, זה המשחק נראה לי עלייה ל-930 ומשהו אם אני לא טועה. יצאנו נגד, אומייגאד, יצאנו נגד מייפל, מנדי, ואני לא זוכר עוד, רגע מי, ואני לא זוכר כל מה אחרונה. אבל הם פסיכים! די, אבל אנחנו מבטרים. לא מבטרים. לא מבטרים! לא מבטרים! לא מבטרים! לא מבטרים! לא מבטרים! יש. אני ובורט ומנדי שלהם עושים פעולה טוב. זהו, עכשיו תקום על השם. לא, למה אני תמיד אומר תראו את שלהם אז זה נפסים. יהיה קרב מעניין המייפל שלהם פסיכי בחלומות המייפל, אבל למה המייפל שלהם צרות? זה הכי צרות. וואי, אנחנו נראה לי נפסיד, אבל לא נוותר. יאללה, כולם עליי, סבבה, כולם עליי. איזה באסה סבלי. לא נורא. מי הזמין אותי? אוקיי, נדיר במיוחד. טוב, אני היום לא אעלה את קוד 1000, אני לא נראה להצליח. אבל בוא נשתדל עוד, יאללה. התחלתי עוד משחק. עכשיו אנחנו חייבים להצליח. יצאנו נגד ליאון ברוק. אוקיי, אני כזה המון קליטה. אוקיי, סבבה, לא משהו, אנחנו נצחיק בעיקרון את הקבוצה הזאת אולי. אם האנשים שאיתי יהיו טובים ננצח, אבל הם לא כאלה טובים האלה שאיתי. נראה לי לא ננצח את המשחק הזה. אלה שאיתי גרועים, מה זה? לא נורא, אבל הם ישתפרו בעתיד. סתם, לא משנה להגיד את זה. אוקיי, אני 1 HP. כולם עליי. אני 1 HP. זה פסה. אנחנו עוברים? לא. רגע אחד, בבקשה. אם אתם מכירים, מתחנן. אל תמותו. אני גם לא אמות. אבל אל תמותו. למה אתה דוהר בלי חיים? אוי, אני רק יורד, זה לא חול. וואי, זה קשה מאוד. לא נורא. לא, עכשיו. טוב. אני אעלה עם קוד ל1000 סרטון הבא. אין מה לעשות, אני לא מצליח עם אנשים טובים. אז זה הסרטון שלי. אתם תשימו לייק, תירשמו לערוץ. ותשימו לייקים, כן? אתם יודעים.
שימו לייקים, יאללה ביי.